בוקר טוב למטולטלת המושלמת הזאת. אימאלה! אני פשוט מטורפת על טלטלים והאורך המדויק. אין דברים כאלה. עכשיו עשיתי שביל צד, כמובן שאפשר לשחק עם השביל, אבל השוס זה המוצר החדש. נראה לכם מפה, זה הגלייז של גולדקס. אין מוצר כזה, פשוט מטורף. הוא אצלי כבר שבועיים, ניסיתי אותו על כמה פאות וזהו, הגעתי למסקנה שהוא פשוט מושלם, ועכשיו שמתי אותו גם על החדשה הזאתי. אימאלה, היסטריה. טוטל לוק, ספורטיבי, נוח, בית, קליל.